5 דקות מכפר סבא. נעצום עיניים למתרחש מתחת לאף ונעמיד פנים שהכל סבבה. נראה מהמגר נביאה לערוץ אחר נסיע. נחשוב על שחט או דרינק עם זיונים עד תום. אז מה עם השכן שלי דני אטום? הייתי בהלוויה וגם הלכתי לה באבל, אבל גדול עליי לשבור את מעגל הסבל. נשלם המיסים אותנו לא דופקים, אנחנו בטח לא פריירים. נשלם המיסים אותנו לא דופקים, אנחנו בטח לא פריירים. מה משנה נראה שג'ורדן קאט השושקים ואם פה שתחש שם יש מוקש, מה משנה אם